מהפכת רישוי העסקים של משרד הפנים יצאה לדרך בתהליך פשוט מאי פעם. כמה פשוט? במקום, תלך תבוא לאן הלכת, חסר תופס 4 סגור אחרי 4 חתימת כיבוי אש, מה זה? חתימה בבריאות זה עולה בבריאות רשות מקומית, אין לי רשות בלי תפסים, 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 כך מספר, מספר חבטו, פקס, פקס, לא יקרה. עכשיו זה פשוט, חותמים על תצהיר וזהו. מהפכת רישוי העסקים של משרד הפנים בתהליך מקוצר ותוקף ממושך מאי פעם ובלי בירוקרטיה. להוציא רישיון עסק זה עסק פשוט.